תפרגנו, תעזרו, דברו מילים טובות. יש כאלה קמצנים. זרוק לאשתך מילים טובות. מה אכפת לך? תגיד לה, I love you. זרוק לה פעם ביום, I need you. זרוק לה מילים. מה אתה, בונקר? איך זה נקרא? כמון? איך זה נקרא? כמון, אבו כמון! היום שמעתי סיפור מחבר צדיק. תקשיבו סיפור. תקשיבו סיפור שייתן לכם קצת, קצת, קצת הבנה בחיים שלנו, איך צריך להתנהל, איך צריך להתנהג. איך צריך להתנהג. היו שני חברים, חברים טובים, טובים, טובים. קראו להם, איך קראו לחברים האלה? עזריאל וגבריאל. צמד חמד. הם היו חברים טובים, טובים, טובים. יום אחד, גבריאל, הכינוי הוא גברי, הסתבך. הסתבך עם השלטונות. הפילו עליו תיק והאשימו אותו כמרגל. מרגל זה לא צחוק. המלך אמר, ככה מרגל? תפסו אותו, בדקו את כל הראיות והעניינים, ולא עשה כלום. אבל מה? הפילו עליו תיק. תפסו אותו וגזרו עליו גזר דין מוות. מה? תליה לעיני כולם, שלא יהיה אחד כזה שיעיז, שיעיז לרגל במדינה שלנו. זה נקרא למען יראו ויראו. רוצים לתלות אותו בכיכר המדינה לעיני כולם. בקיצור, לקחו אותו שמה, תפסו אותו השוטרים, שופטים ושוטרים תיתן לך. יש חוקים, יש שוטרים, מבצעים. השופט מה? השופט דן, והשוטר מבצע. תפסו אותו השוטרים, שמו עליו אזיקים, שרשראות, עניינים, דחפו אותו לתוך הניידת, והביאו אותו לכיוון הארמון. הביאו אותו לפני המלך, אמרו לו, המלך, הנה המרגל, תפסנו אותו. איך שהוא ראה את המלך, ישר נפל על רגליו של המלך, התחיל לבכות. אמר לו המלך, לפני שאתה תולה, אפשר בבקשה, בקשה אחרונה? זה המלך הזה, היה לו, היה לו טיפה, ככה, איך אומרים, אנושיות. טיפה אנושיות היו לאופיר הצדיק. והמלך החליט לשמוע אותו. אמר לו, כן, מה בפיך? דבר איתי. אמר לו, תראה המלך, אני שמשמוע עליך, עסקן גדול. יש לי המון המון כסף. נו ו... שלא תבוא לשוחד אותי עכשיו, מה אתה חושב שוחד? אני יכול לקנות אותך ואת דודה שלך ואת כל המשפחה ביחד? אמר לו, לא המלך. אבל יש לי המון המון כסף. אתה עכשיו רוצה להיפטר מבן אדם, להרוג בן אדם, נכון? המשפחה שלו אשמים? אמר לו, לא. אמר לו, אז תן לי בבקשה ממך ללכת, להוציא את הכספים שהשקעתי בכל מיני מקומות, כדי שאני אוכל לפרנס את אשתי ואת בניי. מה אתם אומרים? אני הולך, שבוע זה ייקח לי. עוד שבוע אני מגיע. בקשה האחרונה, מה אתם אומרים? היה איזה אחד בא למלך שרצה להוציא אותו להורג, אמר לו, אני רוצה בקשה האחרונה בבקשה. אמר לו, מה בבקשה שלך? אני רוצה לאכול אבטיח. אמר לו, אבל זה לא העונה. אז אמר לו, נחכה. נחכה, יש לי זמן. בקיצור, בקשה האחרונה. אמר לו המלך, תגיד, אני נראה לך אדיוט? אתה מסתלבט עליי? אתה תלך שבוע, כן? להוציא את כל הכספים שלך מכל העסקים? למה שתחזור? למה שתחזור? אמר לו, המלך, אני ידעתי שאתה תקשה את הקושייה הזאת, ולכן הכנתי תירוץ באמתחתי. אמר לו, מה יש לך להגיד לי על זה? אמר לו, תקשיב, יש לי חבר מאוד מאוד טוב, קוראים לו עזריאל, והכינוי הוא עזרי. זה עזרי הזה, חבר שלי ילדות. חבר טוב, טוב, טוב. הוא יערב עליי. אם אני לא בא, תתלה אותו. מה אתה רוצה? יותר טוב מזה? מה אכפת לך? למה אתה רציני? מי ייקח עליך ערבות? בוא נה, אתה בן אדם שחייב מיטה? אתה רציני? מי ייקח עליך ערבות המשוגע? אמר לו, תן לי להרים טלפון. איזה וואטסאפ אחד קטן. אני שולח לו עכשיו, תראה בן אדם מתייצב פה. אמר לו, תפסיק לדבר שטויות. אתה יודע מה? בשביל הספורט שלח לו וואטסאפ, נראה אותך. אם הוא בא והוא מוכן ערבות, אני מוכן. לא אכפת, יש לך שבוע, אין בעיה. אבי כחול? כן, אמר לו, אין לי בעיה, הכל בסדר. טוב. הוא שלח לו את הוואטסאפ, עניינים, לא ענה לו. אז איפה הוא תפס אותו? בפייסבוק! שם הוא תפס אותו. אמר, אתה לא מתבייש, אתה מחובר, אני רואה.
בקיצור, הגיע אליו, הגיע אליו, ראה אותו, זה עזריאל, קלט את גבריאל עם שרשראות, משקולות על הרגליים. אמר לו, מה זה? אמר לו, אל תשאל, הפילו עליי תיק, תפרו לי תיק של הסרטים, תיק 2015. מה אתה אומר? אמר לו, מה מרגל? אמר לו, תקשיב, אני רוצה להוציא את הכספים, את העניינים, בוא תחתום עליי ערבות, שאם אני לא חוזר, אז יתלו אותך. הוא שמע איזה, חיבק אותו, אמר לו, אח שלי היית ואח שלי תישאר, כפרה עליך. נשק אותו על הקרחת, אמר לו, אתה יכול ללכת, אני חותם כאן ערבות. המלך היה עמום, עמום. אמר לו, בוא נע, זה 100% לא חוזר, כן? אמר המלך, אני לא הייתי חוזר. ברור, כאילו, מה השאלה בכלל? טוב, מקסימום נתלה אותו. הוא גם יותר פוטוגני וזה, לתמונות שבעיתון, ועל הכיפק. באמת כך היה. ארוך, אתה אמר לו, תשמע, יש לך שבוע. אם אתה תוך שבוע לא מגיע, אומר לו, המלך, שבוע! מהיום! אם אתה לא מגיע תוך שבוע, הבן אדם הזה מת. אמר לו, אני תוך שבוע מגיע, אני מתקתק את העניינים, אני אעשה את זה הכי מהר שיש. קיצור, הלך. עובר שבוע, בן אדם לא מגיע. זה עזריאל, אומרים לו, בוא נשמה טהורה, בוא תעלה, בוא חמוד שלי. תפסו אותו שם בכיכר המדינה, מלא מלא צופים, כל אלה שאתה יודע, אלה שאוהבים לראות, נו, בוא נראה מה יהיה, וואו, נו, לא היה צריך להגיד לו את זה. אתה מכיר, אתם ישר מתערבים. כולם שם מגיעים וזה, רוצים לראות מה הולך כאן. כל הרחלנים, יש כזה דבר נקרא, זה נקרא מדור רכילות. איך? צהובון! איך זה נקרא? משהו כזה, איך זה נקרא? איזה שטויות האלה, שם ירחם. לא תלך רכיל בעמך, עושה לך מדור של רכילות. אולי זה אלומות העולם? יכול להיות. בקיצור, רבותיי, תקשיבו טוב. זה הבן אדם, מה? עזריאל, שמו אותו, שמו לו על הצוואר, כבר התחילו להדק, ועכשיו הוא עומד על שרפרף, אתה נותן בעיטה ו... הוא כבר לא בכדור. מסתכלים על עזריאל, אומרים לו, טוב, נשמה תורה, איך אומרים, חברים טובים זה רק בסיפורים טובים. אין חברים טובים כנראה במציאות. בינתיים, ההוא שמה, בעל אופנוע, איך זה נקרא? ארלי, פאח, נוסע שמה, אה? טימקס. מה זה טימקס? משהו טוב. נוסע שמה, פאח, ההוא קופץ באוויר, בפעלולן. ישר, כך, הגיע בשנייה האחרונה לפני שבעטו לו בשרפרף, תפס אותו, אמר לו, המלך, באתי, תורידו לו את החבל! ישר קפץ שמה, הוציא לו את החבל, אמר לו, זוז! הוציא את החבל, שם לו על הצוואר! זה גבריאל! אמר לו, מחילה על העיכוב הקטנטן, אני מקווה שלא נלחצת, אבל הנה אני כאן. שם את החבל על הצוואר! זה עזריאל קולט את הסיפור? אמר לו, מה קורה איתך? תגיד, אתה נורמלי? זוז! תפס את החבל, עזריאל, שם על עצמו! אמר לו, אתה תחיה! זה גבריאל, אמר לו, עזריאל, מה אתה קשור? מה קרה לך כפרה, יא עיוני? מה יש? אני עם רגל, לא אתה. אותי תפסו, אותי לכלכו, עליי תפרו, מה קשור אתה? אמר לו, נשמה טהורה, אח היית ואח תישאר. בשביל אח שווה גם למות. איזה מילים, איזה מילים. כל הקהל התחיל לבכות. כל הקהל התחיל לבכות. אמרו, הולך כאן, אימאלה, מה זה? איזה אחדות, איזה... גבריאל ויתר או לא ויתר? לא ויתר, אמר לו, תקשיב טוב, התהפך העולם. החבל יהיה עליי. והתחילו לריב, איפה החבל יהיה? וזה רוצה למות, וזה רוצה למות. המלך אמר, די, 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 די. לא יכול יותר. די. הרגתם אותי. אני רוצה למות, אמר להם, שימו עליי את החבל. אמר להם המלך, תקשיבו טוב, אני משחרר את שניכם. אהבה כזאת לא ראיתי, אחדות כזאת אני לא ראיתי. אני משחרר את שניכם. אבל יש לי תנאי אחד. מה התנאי? זה התנאים של מלחיצים, זה... אמר להם המלך, התנאי שלי, שאני רוצה להיות גם חבר שלכם. אני רוצה להיות אתכם. אני רוצה שתכניסו אותי בחבורה. תקשיבו טוב. היי רבותיי, הסיפור הזה לא היה ולא נברא. זה משל. מה הנמשל?
המשל והנמשל מה זה? עזריאל וגבריאל זה עם ישראל. אם אנחנו ככה נהיה מאוחדים, אם אנחנו נגיע לדרגה של ואהבת לרעך כמוך, אומר בורא עולם, אני השם, אני רוצה להיות איתכם. כך כתוב בפסוק, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אתה שומע מה זה? אם אתה מגיע לדרגה שמשון, שאתה אוהב את החבר שלך, כמו שאתה אוהב את עצמך, אומר בורא עולם, אני רוצה להיות איתכם ביחד. אתה יודע מה זה? איזה כיף זה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך באותה סירה. הרבי אייל, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך באותה חבורה, כל דבר קטן עדי שאתה צריך. אתה לא צריך להרים טלפון למזכירה. אפשר בבקשה לדבר עם המנכ״ל? המנכ״ל כרגע עסוק, הוא יחזור אליך אולי שנה הבאה אם ירצה השם. לא, נשמה תורה, המנכ״ל פה. המנכ״ל פה איתך. אתה יכול לדבר איתו ישירות. הוא אחד מהחברים. אתה מבין מה זה, אני השם? אבל מה, במקום זה חס ושלום פירוד. כמה שנאה, כמה לכלוך, כמה צריך להיות רגישות אחד כלפי השני. תראו את המשפטים, אלה המשפטים. זה לא משפטים של איזה, של הקואליציה, שעכשיו רוצים לחוקק חוקים. לא חוקק, למה? מה זה קואליציה, אופוזיציה? מה זה כל המילים האלה של בית מרקחת? מה הכוונה, קואליציה? מה הם עושים עליה, הקואליציה האלו? מה הם רוצים? לפי מי החוקים שלהם? מי המציא את החוקים שהם רוצים? כל אחד, לפי התאוות שלו, לפי החשקים, לפי הרצונות. יש מפלגה, אני לא יודע אם היום היא קיימת, עלי ירוק. מה זה, מכבי חיפה? מה זה עלי ירוק? גראס. רפואי תגיד, היום רפואי. רפואי. מה זה עלי? שועדה עלי ירוק, מה זה? מה הם רוצים? השם. הם מבינים שזה לגיטימי, שזה בסדר, שזה יכול להיכנס לחברה, ומי שרוצה לעשן, שיבושם לו. אתם מבינים? זה בסדר או לא בסדר? לטענתם זה בסדר גמור. בהולנד, שמה עלי ירוק תפס. שמה אתה הולך למכולת, אתה קונה קצת דני שומבני, אתה קונה קצת גבינה צהובה, אתה קונה קצת לחם, חלב, ואם אפשר בבקשה שתי גרם. מה? אתה חמזה לו שתי גרם. רבי, על מה? איזה שתי גרם? מה זה? אם אפשר בבקשה את הקובי... איזה קוביות? מה הוא מדבר שם? שלא תחשוב שאני מבין בזה, אני רק שמעתי. רבותיי. היה איזה אחד, הביא קצת רפואי, אבל רפואי הוא יותר בדרגה יותר גבוהה. יש קלים, יש קשים, יש כל מיני דברים. אמר, איפה אני אחביא את זה? אמר, שם את זה, איפה לא יחשדו, אמר, בכלוב של הטוקי אני אשים את זה. שם את זה בכלוב של הטוקי שלו. בקיצור, הוא בא בלילה, הוא קולט את הטוקי כולו גמור. הוא קולט את הטוקי גמור. הוא אומר לו, תגיד, אתה נורמלי, מה עשית? שאהבת פה את הכל. מה, אתה משוגע? אומר לו, זה החיים. אתה מביא לי פה דורה, מה, אני תרנגולת. הוא אומר לו, אתה לא מתבייש. הוא אומר לו, בונה, אתה לא נורמלי, אה? אתה לא נורמלי, תטוקי אתה. ג'קו, אתה לא מתבייש. בקיצור, אומר לו, תקשיב טוב, אני שם פה את החומר, תרבלק. אם אני רואה אותך עוד פעם אחת נוגע בחומר, זה חומר יקר. אם עוד פעם אחת אני רואה אותך נוגע בחומר, אני תולש לך את כל הנוצות. אמר לו, בונה, אתה לא, תגזים. קיצור, למחרת הלך, השאיר לו שם את החומר, הוא חוזר, רואה את הבן אדם, את הבן אדם, תטוקי. הוא רואה אותו גמור, מה זה גמור? שם הפעם היה קצת כמות יותר גדולה. וקיצור, רואה אותו שם, משתכל עליו, מה אמרתי לך? אמר לו, קח את הנוצות. אמר לו, מי צריך נוצות? התחיל לתלוש אותם לבד, התחיל לתלוש. אתה מבין מה הולך היום בעולם, עדי? אתה מבין באיזה עולם אנחנו נמצאים? אפילו הטוקים היום אתה לא יכול לדבר איתם.
יש לנו כמה טוקים בכולל, צריך לחסל אותם עם מישהו, לא, חסל, לא חסל, אבל לתפוס אותם קצת, למצוא להם איזה בית טוב. אוכלים לנו את המזגנים. בקיצור, רבותיי, תנו לחיות לחיות. אסור לצער חיות, דרך אגב, לא לצער חיות, זה איסור דאורייתא. צער בעלי חיים, איסור דאורייתא. יש כאלה, יש להם תחביב לזרוק אבנים על חתולות וכל מיני דברים כאלה. אסור לעשות דברים כאלה. מכיר אנשים שאוהבים עם אוכל זונות, אסור לעשות את הדברים האלה. לא לעשות את הדברים האלה. בסדר? אני יודע, אתם צדיקים, אתם צדיקים. לא לשחק, לא כבשים וזה, לא. לא שלהם, כלום. לא לעשות. יונים, כלום. על כל פנים, רבותיי, היו שני חברים, ראובן ושמעון. ראובן ושמעון, סיפרתי לכם את הסיפור, אבל אני מספר אותה, אני מתרגש כל פעם מחדש. כל פעם מחדש אני מתרגש מהסיפור הזה. כמה אנחנו צריכים שיהיה לנו קצת רגישות, רבי אייל, כלפי הסביבה שלנו. להיות רגישים. ראובן ושמעון, הם היו גרים בבני ברק. את הסיפור הזה סיפר רבי אליהו מן, סיפר אותו לרב חיים קניבסקי. הגיע אליו יהודי לרבי אליהו מן, אמר לו, תקשיב, יש לי דין תורה, שאני רוצה שתעביר בבקשה לפני רבי חיים קניבסקי. אמר לו, אתה יודע שרב חיים קניבסקי לא מתעסק עם דין תורה, אתה רוצה, לך לבית דין, מה אתה רוצה מרב חיים קניבסקי? אמר לו, אני רוצה שתשמע את הדין תורה. התעקש, אמר לו, דבר. אז סיפר לו על שני יהודים בבני ברק, ראובן ושמעון, ראובן תלמיד חכם, צדיק. אבל מה, הפרנסה שלו דחוקה. בקושי יש לו משהו ככה, זה, בבית לאכול. הוא אומר, בליל שבת, מה היה לו בליל שבת? שמשון, בליל שבת, מה הוא עושה? הוא רוצה לאכול שם, אז אתם אוכלים בדרך כלל קצת חריימה. ומה הוא עושה? היה לו קופסת טונה, זה היה קונה לשבת קופסת טונה, פותח אותה ומחלק לכל ילד כפית. כל ילד כפית של טונה, לצאת ידי חובה, כל לא אכל דג ביום דג, ניצל מדג. ככה מחלק. ולרובן הזה יש לו חבר טוב טוב טוב, שקוראים לו שמעון. ושמעון הזה, הוא לא תלמיד חכם, אבל ברוך השם, יהודי טוב, יש לו עיתים לתורה, בעל עסקים מאוד מאוד מצליח, יש לו ברוך השם, לא חסר לו. ושמעון לא יודע על המצב של ראובן, שראובן נמצא בו. אבל יום אחד נודע לראובן, לשמעון, המצב של ראובן. הוא אמר, מה? ראובן, החבר שלי, פותח קופסה טונה שימורים, וכל אחד כפית, זה מה שהוא אוכל בליל שבת. תפס את ראובן לשיחה, אמר לו, בוא רגע, יש לי דיבור צפוף איתך. אמר לו, כן, שמעון, מה קרה? אמר לו, תקשיב, מהיום אתה מקבל ממני ויזה, ואתה הולך לאושר עד, רמי לוי, איפה שתבחר, ואתה מגייץ. מה שאתה רוצה? בשר, דגים, אתה פיסטוקים, מה שאתה צריך, רק לא טונה. מה שאתה רוצה, אתה קונה. ממתקים לילדים, דובשניות, ארגליות, מה שאתה, הכל, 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 אתה גלידו, מה שאתה רוצה, אתה קונה. שמעת? אתה לא חוסך בשום דבר, יצא לך על פיה, על 1500, כמה שיוצא, אתה גאץ, הולך הביתה. מה לא, לא נעים לי, מה? אבל מה לא נעים לך? אני אמרתי לך, תעשה ככה, נגמר הסיפור. תקשיב. בקיצור, עשה ככה. אני מספר עכשיו, אותו יהודי לרבי אליהו מן. אמר לו, נו, מה הבעיה? אומר לו, יום אחד, שמעון הזה ירד מנכסיו. הוא נהיה אדם ממוצע. לא עכשיו, לא עשיר גדול, לא מסכן, אבל גם לא עשיר גדול. בוא נגיד, להחזיק שתי משפחות זה כבד עליו. אבל ראובן לא ידע. אז ראובן מה עושה? מגייץ. הוא בסדר או לא בסדר? בסדר. הוא לא יודע. לא ידע. שמעון הודיע לו? לא. שמעון לא הודיע לו. אבל יום אחד נודע לראובן ששמעון כבר לא כמו שהיה. או, איך הוא התבייש, איך הוא התבייש. הוא נזכר שגם בשבת האחרונה הוא קנה אסדו גם. אתה מבין? הוא קנה אסדו. איזה לא נעים, הוא הראה את זה בחשבונית. אמר, אוי ואבוי לי. ואני מתפנק, ואני קונה, ו... לא נעים. אמר, טוב. הלך ל... ראובן הלך לשמעון. בא אליו, תופס אותו, אומר לו, שמעון מכילה, אני מתנצל. אני לא ידעתי. אני לא... אם הייתי יודע, בקשר לאסד, או... באמת שלא היה מכוון, תמחל לי. שם לו את הכרטיס אשראי, אמר לו, כך, אני יותר לא נוגע, תמחל לי. תודה רבה על עד היום, שהשם ירצון, השם יתברך בזכות החסד הגדול שעשית עימדי, שהקדוש ברוך הוא יעשה גם כן איתך חסדים בלי סוף כל החיים, ותזכה יהיה רצון לצמוח ולפרוח. מסתכל עליו שמעון ראובן, אומר, תגיד לי, מה אתה מתערב בהוצאות של יום שבת שלי? הרי הגמרא אומרת שהוצאות שבת, שאדם מוציא על יום שבת,
זה חוזר, נכון? זה לא... זה לא... אתה לא גרעת ממני כלום! מה אתה מתערב? זה הוצאות של שבת שלי! מסתכל עליו, רובן, על שימון, ואומר לו, נשמה טהורה, נשמה טהורה, תירגע, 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 אבל לא רוצה לפגוע, אבל מבין שנינו, אני התלמיד חכם, כן? אני לומד, ברוך השם, לא שעדים זלזל, חס ושלום, אבל אני לומד, אתה לא, נכון? זה לא נקרא הוצאות שבת. אל תבוא לי כאילו עם תורה, כן? זה לא נקרא הוצאות שבת. מה זה הוצאות שבת? כשאתה קונה לעצמך ליום שבת, זה הוצאות שבת, אבל כשאתה נותן לי כסף, זה חסד! שמעתם? זה חסד! לכן, קח את הכרטיס אשראי, לא רוצה יותר לקבל. תסתכל עליו שמעון, זורק לו את הכרטיס אשראי חזרה, ולא תקשיב לי טוב. אתה צודק שאני לא לומד תורה כל היום, אבל אני לומד תורה. אז אתה לא יכול לעבוד עליי. ואני יודע דבר אחד. כשאני נותן לך את האשראי, אני לא אומר לך תקנה אופניים. מה אני אומר לך? אני לא אומר לך תתדלק. אני אומר לך, עם האשראי הזה תקנה אוכל למתי? שבת. ליום שבת! ממילא זה נקרא הוצאות שבת! קח את האשראי ותעזוב אותי בשקט. אומר אותו יהודי לרבי אליה אומן, אני מבקש ממך אם אתה יכול את הדין תורה הזה בבקשה להעביר לרב חיים קניאבסקי, שיפסוק לנו מה הדין. רבי אליה אומן מסתכל על אותו יהודי ואומר לו, תגיד לי מי אתה, רובן או שמעון? אז זה היה שמעון. אומר רבי אליהו אומן לאותו יהודי, אין בעיה, את הדין תורה הזה אני אעביר לרב חיים קניאבסקי. הוא סיפר את הדין תורה הזה לרב חיים קניאבסקי, ורב חיים התחיל לבכות. בוכה, בוכה, זה דין תורה? זה רוצה לתת, זה לא רוצה לקבל. מה זה עם ישראל? זה רוצה לתת מאיפה שאין לו. מה זה עם ישראל? אבל אומר לו הרב, אבל לגופו של עניין, לגופו של עניין, אני אגיד לך, זה מכילה, מכילה, אבל זה לא נקרא, זה לא נקרא הוצאות שבת. זה לא, זה לא הוצאות שבת, זה חסד. רובן צודק. התלמיד חכם צודק. זה חסד, זה לא, לא הוצאות שבת, עם כל הכבוד. ככה אמר לו. זה נקרא חסד. אומר רבי אליהו מן, עם הדין תורה הזה אני לא נחתי. פגש גם כן את הרב, הרב שטיינמן, עליו השלום. הוא שאל אותו גם כן את הדין הזה. סיפר לו. הרב שטיינמן שמע את הדין הזה, ואמר לו, מחילה מהגאון הגדול, שר התורה, הרב חיים קניאבסקי, אבל זה לא נכון. האמת היא שזה נקרא הוצאות שבת. אמר לו, לא, איך זה הוצאות שבת רבנו? תסביר לי. אמר לו, אני אגיד לך איך. אני אגיד לך איך. תגיד לי אתה, כששמעון יושב בבית שלו עם משפחתו, והם מחלקים ככה את הדגיגונים, סלומון, עם איזה לימון משפריץ על העין, תגיד אתה, הוא יכול ליהנות, ליהנות מהסלומון הזה, תגיד לי, כשהוא נזכר שהחבר שלו, שמעון, עכשיו פותח קופסת שימורים של טונה, הוא יכול, יעבור הדג, הסלומון יעבור לו בגרון? הסלמון יעבור לו בגרון או לא יעבור לו בגרון? איך יעבור לו בגרון? איך יעבור? אמר לו, ממילא השבת שלו נהרסה. אז ודאי שזה נקרא הוצאות שבת שחוזרות. אבל מכאן אנחנו לומדים את הרגישות. את הרגישות שצריכה להיות לנו כלפי כל יהודי. מה זה לחשוב? רב חיים מתחיל לבכות, הרב שטיינמן אומר, איך יכול לעבור לך האוכל בגרון שאתה יודע של החבר שלך אין? זה עם ישראל. לא חס ושלום לחפש את החסרונות של האהוב, להעיר הערות ולהוכיח. הוא אומר, הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אמרתי לכם שהיה איזה יהודי, שהיה כל הזמן ככה, אני בא, בכולל, הייתי באיזה כולל, אז היה לי שם כל מיני מגדנות, אז אני מברך, אני מברך בורא פרי העץ, אוכל תמר, מברך בורא פרי העץ. ההוא לידי מסתכל עליי, אומר לי, למה לא בירכת בקול? אמרתי לו, לא רציתי להפריע לך, אתה לומד. לא, צריך לברך בקול. צריך לענות אמן! אמרתי לו, בסדר, בסדר, מכבד אותך. עובר כמה דקות,
היה שם משהו, אדמה, אני לא זוכר מה היה, מה אכלתי. ברוך אתה השם, בשקט, בורא פרי האדמה! אומר לי, אמן, אז אומר לי, למה בירכת את התחלה בשקט? אז אני אומר לו, כי אם הייתי מברך בקול, מה היה לך לשאול? אז הוא אומר לי, צריך לברך את כל הברכה בקול. אמרתי לו, אין בעיה, אני עוד מעט עושה נטילת ידיים והמוציא, וכשאני מברך ברכת המזון, אני מבקש שתשב פה בבקשה. אחר כך הוא הסביר לי, שהוא בא לתקן את העולם. כן, הוא בא לתקן. כל המטרת הבריאה שהוא נברא בעולם הזה, זה בשביל לתקן. סיפור אמיתי, אתם מאמינים לי? ככה הוא מספר. הוא בא לעולם הזה בשביל לתקן, ולכן כל דבר שהוא רואה לא טוב, הוא מעיר עליו. והכל לשם שמיים. הכל לשם שמיים. אתם שומעים מה זה? זה פלא פלאות. אמרתי לו, אשריך ואשרי חלקך. בן אדם כזה, הוא מסכן, כל החיים שלו יסבול. מי, תגידו לי את האמת, אתם יכולים להיות בסביבה כזאת שכל הזמן מעירים לכם הערות? מי יכול להיות בסביביה כזאת? שכל הזמן אומרים לו, תשמע, נשמה תורה, תסדר פה את הזה שלך, נשמה, אתה גם פה לא בסדר. איך, אני, אם אני יכול, אני אוהב אותך, אז אני מעיר לך. כפרה עליך, אתה אוהב אותי, תשתוק. שתחרר. מעיר לך. מה, תגיד לי, מה אתה? לא, אני רוצה להעיר לך הערה עם א', זה נהיה פתאום. כפרה עליך, אכפת לי א', עין, סמך, אל תעיר, שתוק. כמה... בן אדם אוהב שמפרגנים לו. בן אדם אוהב שמחמיאים לו. ראית משהו טוב אצל החבר, תרים אותו. אמר לנו בחור, בחור שמגיע לשיעורים. מגיע לשיעורים, יושב עם אחד מהאברכים, יש לנו קבוצות, בימי שני ורביעי קבוצות. אז יש לנו אחד, קוראים לו רבי שמעון. תלמיד חכם צדיק, הם מכירים אותו פה. יש לו בלי עין הרע קבוצה גדולה של בחורים שמגיעים אליו. אז אחד הבחורים שם דיבר, אמר בדיוק בא רבי שמעון הצדיק הזה, אוהב לפרגן, פרגן לכולם וזה. אז הבחור הזה אמר, אתם יודעים למה אני אוהב להגיע לכאן? זה בחור שהיה מגיע לשיעורים, שהיה עם קביים. עם קביים. שמעתם מה זה? עם קביים היה מגיע לשיעורים. יודעים, תנסו ללכת עם קביים. אני ניסיתי ללכת, שאני לא נזדקק, לא נצטרך. אני ניסיתי ללכת עם קביים. ניסיתי, סתם ניסיתי ללכת עם קביים. וואי, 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 זה קשה. אתה לא, בבית אתה לא יכול ללכת עם קביים. הבן אדם יום אחד ראה אותו רבי שמעון בדרך, הולך ברגל, בדרך כלל לוקחים אותו ברכב. הולך ברגל עם קביים מרחק שהליכה רגילה זה 10 דקות הליכה. הליכה רגילה עם קביים זה לא יודע כמה זמן זה. אתם קולטים? לא ויתר. אני ראיתי אותו מגיע עם קביים, אתם יודעים איך התרגשתי? כל שבוע, פעמיים בשבוע, שני ורביעי. ואז הוא אמר, לפני עכשיו שבוע, משהו כזה, שבוע, שבוע וחצי, אני לא זוכר. אני בדיוק עברתי שם, אז הוא אמר, אתם יודעים למה אני אוהב להגיע למקום הזה? למה? הוא אמר, זה יכול להיות, אבל לא את זה הוא אמר. אתה יודע מה הוא אמר? אני רואה כאן את האברכים, את הרבנים, מרימים אחד את השני. איזה כיף זה להיות במקום שכל אחד מפרגן לשני. אתה מתמגנט למקום. תחשוב מה זה, אתה מגיע למקום ואתה רואה את הוא משבח את זה וזה משבח את זה וזה. וואה, אני, פה אני רוצה להיות. אני רוצה להיות חבר שלכם. אני רוצה להיות חלק ממכם. בורא עולם אומר את זה. אתם קולטים מה זה? תחשוב, אתה מתארח אצל משפחה. ואתה רואה את ההורים כל הזמן רבים. הוא אומר לה, בטטה אין לך עיניים בראש, זאת היא זורקת לו מילים, יא גרגמל. אוי, מה זה המילים האלו? מה זה, תוכנית דרדסים? מה זה המילים האלו? זאת זורקת וזה... תגידו את האמת, איך ההרגשה להיות בבית כזה? לא נעים, לא נעים. לא נעים, אבל אם אתה מגיע לבית, ואתה רואה... אתה רואה את הבעל, עושה את אשתו מלכה. ואתה רואה את האישה, עושה את הבעל, מלך, ומפרגנים. הם לא רבים עכשיו מי יביא את הדגים. אני אביא! הם לא רבים עכשיו מי יגיש. הרב אלבז,
גדול דור, הגאון הגדול, הרב ראובן אלבז. אני קיבלתי עדות מחבר, מחבר שההורים שלו באמריקה. הרב הערך אותו אצלו. הוא אומר לי, הוא לא נתן לי לקום. הרב בעצמו מגיש, מגיש את האוכל ליל שבת. מגיש לאישה, שם ככה את הזה. כלים, הכל. יפה. אתם קולטים מה זה? קצת פרופורציות, פרגנו, תעזרו, דברו מילים טובות. יש כאלה קמצנים. זרוק לי שתך מילים טובות. מה אכפת לך? תגיד לה, I love you. זרוק לה פעם ביום, I need you. זרוק לה מילים. מה אתה, בונקר? איך זה נקרא? כמון? איך זה נקרא? כמון, אבו כמון! מה אתה? תשחרר! תפרגן! תגיד לאשתי, כמה את עומלת, כמה את... לא, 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 אם אני אגיד לה, אם אני אגיד לה ככה, היא תטפס עליי! אם אני אגיד לה ככה, כפר עליך, אם אתה תגיד לה ככה, אתה תהיה מלך העולם. אישה לפעמים זה כמו ילד. היא מחפשת את הצומי בדרכים שליליות. אתה מבין? היא חיה מהצומי, ואם אתה לא נותן את הצומי, אז היא מתה מהחוסר צומי. אישה זה פרויקט, מה? הבנת? הבנת? כן, כל אחד מסתכל על אשתו איך שהוא רוצה. אתה מבין? שומר את הזוגיות. אחד אמר, אתה מבין, אתה מגיע לפסיכולוג, נכון? אתה מדבר ומדבר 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 ומדבר, ומה בסוף מה הוא עושה? שומר ולוקח כסף. אתה בסוף יוצא שם עם פחות 400 שקל בכיס, אבל אני מרגישה הרבה יותר טובה, נכון? אישה צריכה אותך גם כמו פסיכולוג, רק שאתה לא לוקח כסף, זה ההבדל. אתה מבין? אתה כמו פסיכולוג בבית. נו, אם היא צריכה את זה, אז מה הבעיה? תפרגן לה. תפרגן, תיתן, זרוק מילים טובות. אין כמוך בעולם אשתי. לא משחק, אמיתי. אמיתי, ראית, עשתה דברים יפים, עשתה דברים טובים. כמה מינימום של הכרת הטוב. הילדים רואים את זה. הילדים רואים את זה, כיף להם להיות בבית. אבל בית שהאמא צועקת על האבא, והאבא צועק על האמא. אז מה אתה רוצה, שהילד לא יצעק על האמא ועל האבא? אחד אמר לאמא שלו, מפגרת! כזאת מילה, חילה מכבודכם. אבא שאתה אומר, תגיד, תרבי, אתה מדבר לאמא. אמר לו, מה זאת אומרת? אתה אמרת שהיא מפגרת. מה, היא לא? אתה אמרת שהיא, זה מה? אמרת מטומטם אצלך, טעות שלי. נבדוק במילון מה ההבדל. נבדוק מה ההבדל. אמר לו, תצמד למילים. אמרתי, תצמד. חבר'ה, תדעו לכם, מי שרוצה שיהיה סביבו אנרגיות טובות, שאנשים יאהבו להיות לידו, שיהיה כיף איתו. מה צריך לעשות? לא להעיר הערות, לפרגן, להחמיא. כל אחד אוהב שאומרים לו דברים טובים. כל אחד אוהב שחושבים עליו, לחשוב על השני, תפסיק כבר, תצא מעצמך. כל היום חושבים על עצמנו. מה אני צריך, מה אני זקוק, מה אני ואני, הלאה. שתחרר, שתחרר, תחשוב על השני קצת, מה אשתי צריכה? התינוק בוכה בארבע בבוקר, אז מה הוא חושב? אני צריך לקום לתפילה, אני צריך לקום לעבודה. ואשתך לא צריכה לישון? כל הזמן חושב על עצמו, תחשוב קצת, גם על השני. תחשוב קצת על השני, חבר'ה, תדעו לכם, זה הסוד שלנו לחיים. אם נלמד לצאת מעצמנו, אז נזכה בהכל, לחשוב לפרגן כמה שיותר, כמה ש... תשפוך, תשפכו פרגונים, תחמיאו. לא יודע למה לאנשים זה קשה לפעמים. למה זה קשה? כמה שיותר. תחשבו, הקדוש ברוך הוא יגיד, ככה אתם אוהבים אחד השני שמשון? ככה אתם עושים, ככה אתם חושבים אחד על השני? אני רוצה להיות חבר שלכם. תבקש מה שאתה רוצה אחר כך. בוא נשאר, אז אם אתה כבר איתנו בכנופיה, אז אם אפשר, אנחנו, אתה יודע, יש איזה בעיה קטנה בקשר לרכב 2022, אם אפשר, שתעזור לי בהוצאה. אם אפשר, קידום בבקשה קצת בעבודה, תקבל הכל. אבל רק תתחיל קצת באמת לצאת מעצמך. זה לא פשוט, זה העבודה. אבל בתחילים, אז
בעזרת השם זוכים בהכל. אלה המשפטים. תראו את כל ה... אומר המדרש, נסיים במדרש קטן. אומר מדרש תנחומה. תראו מה זה המשפטים שהתורה מלמדת אותנו. חבר'ה, תדעו לכם, אני אומר לכם. החינוך היום מתחת למינוס, מינוס של המינוס. אין, אפילו אפשר להגיד את התרמה. אין חינוך בכלל. עם כל הטלפונים הפרוצים, וכל הדיבורים הפרוצים. אין, היום ילדים מקללים את ההורים שלהם. היום, זה פשוט מצב מזעזע. מצב מזעזע. אני אומר לכם, תמנעו את הצרה הזאת. תמנעו את הצרה. תשלחו את הילדים שלכם למקומות שמלמדים חינוך תורני. שמלמדים אותם דרך ארץ. כיבוד הורים. אל תעשו חשבון לאף אחד. תעשו חשבון אך ורק לחיים שלכם. שלחו את הילדים שלכם למקום של תורה. שתבואו הביתה והילד יקום. יעמוד. אבא נכנס. איפה יש את הדברים האלה? איפה יש? איפה הוא נכנס לך לבית? הוא לא סופר אותך. הוא לא רואה אותך ממטר. מקלל אותך. מה זה? היום זה ככה אצל כולם, שלא נדע. זה ככה, ילדים קטנים. אתם שומעים? אתם מזדעזעים. אל תהיו פריירים. תשלחו אותם למקומות שמלמדים אותם, אלה המשפטים. דרך ארץ. מה התורה שלנו אומרת? אם ראית חמור שונאך רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. אני אספר לכם מדרש קטן, בזה נסיים. מה זה עזוב תעזוב עמו? תעזוב, אומר ראון כאילו, עושה תרגום. ראית את החבר שלך תקוע עם קבלים? אתה שונא אותו. עשה לך קטע מלוכלך. מה זה שונא אותו? אתה עובר לאדומה, אתה אומר בלב שלך. יש אלוקים. שתבח שמולד. כאילו הוא משחק אותה, כאילו לא ראית אותו. או שיש כאלה יותר גרועים. מראה לו שהוא רואה אותו ועושה לו היי, ביי. כדי שיהיה, איך אומרים? וידוי הריגה. עוצר לידו, זה כבר דרגה יותר גבוהה. עוצר לידו, אומר לו, אתה צריך עזרה? אומר לו, כן. ממש צריך עזרה? כן. כמה אתה צריך עזרה? ממש, ממש, אני מאוד ממהר. אומר לו, יופי, להתראות. זה בכלל כאילו. אבל התורה מה אומרת? תעזוב מה שיש בלבך ותעזור לו. למה? אומר רבי אלכסנדר במדרש תנחומה. אתם יודעים למה? היה מקרה כזה, שהיו שניים ששונאים אחד את השני. ופתאום ראה אחד החבר שלו שהוא תקוע. היה לו איזה פורט פיאסטה קטנה, שנת 74. ראה אותו תקוע בפינה. אז אמר, יואו, מה אני עושה עכשיו? או עם קבלים, עוזר לו או לא עוזר לו? אמר לו, אבל התורה אומרת, תעזוב את מה שיש בלבך עליו. לעזור או לא לעזור? ברוך השם, יצר הטוב גבר על יצר הרע, אמר, אני עוזר לו. הלך, עזר לו. הוא בינתיים חושב, אומר, יואו, חשבתי שהוא שונא אותי. איזה גבר, איזה בן אדם, איזה מידות. הוא התחיל לקנות לו מתנות, שולח לו משלוח מנות בפסח. דואג לו, מפנק אותו, זה. בקיצור, מה זה נהיו חברים טובים? מה זה, כל היום יושבים ביחד, החוקים. איזה אהבה. זה בזכות התורה שלנו. התורה שלנו בונה אהבה. התורה שלנו זה חיבור, לא פירוד. אם מישהו הולך בדרך התורה והוא רואה שזה גורם לו לפירוד מאשתו, גורם לו לפירוד מהילדים, גורם לו לפירוד מהחברה, גורם לו להיות סנוי, הוא יהיה בטוח שהוא לא הולך בדרך התורה. ודאי שהוא טועה, לא אולי, ודאי שהוא טועה. ודאי שהוא טועה. ויעשה, חשב מסלול מחדש. וילך וישאל את שמשון מה צריך לעשות. השם יתברך יזכה אותנו, יהי רצון להתחזק בתורה, במצוות, במעשים טובים, שנזכה להיות עבדים נאמנים למלך. אמן ואמן.